וואי, זה? הם עשו... זה המתנחלים עשו. מה זה? מי אתה? אני פה, הפקד הרב. מה שמך? יש כאן ערבים ושמאלנים. רק רגע, מה הייתה האחיזה הזאת? שמעת, תקראי. לא, לא. יודעת לקרוא עברית? קודם כל תבקש סליחה. יודעת לקרוא עברית? תבקש סליחה, כי אני סבתא יכולה להיות אמא שלך. תבקש סליחה. איך אתה מתאפק? מדבר עברית, שבן אדם שאין לו תרבות מדבר איתי, אני מדבר איתו בשפה שלו. בבקשה, תקראי מה שאתה עושה. הייתי קצינה. ביום כיפור הייתי קצינה במילואים. אתה עוד פעם? אתה מחניף? מצוין, מצוין, מצוין. תודה. תצלב גם את התחתונים שלי, טוב? כאן היום קבוצה של פעילים ישראלים כדי לתמוך בבעלת השטח שמנסה לחזור לבית שלה שעליו השתלטו מתנחלים. תקפו אותנו עשרות מתנחלים, תקפו אותנו, הפילו אותנו לרצפה. היה בית. גרו אנשים, לא? כן, בתקופה מסוימת גרו פה אנשים. כאילו בתקופה של החקלאות, כאילו. כן, אבל אחרי זה, אתה יודע, סילקו אותם. את אלה לא תרצחו, הם חברים שלכם, הם יגנו עליכם, הם יצילו אתכם. אתם כבר מזמן הייתם שוחטים, חבר'ה שלכם שהיו מתנהגים כמוהם. מזמן. לכו, לכו, תתחברו עם בוגדים. זה גאווה גדולה לכם, הערבים, שבוגדים מטפלים בכם. אנחנו חיינו אתכם בטוב, לא הם. איפה הם היו כשחיינו ביחד? איפה הם היו? איפה הם היו? אנחנו לא חיינו טוב כשכנים, לא חיינו טוב כשכנים. ומה, חשבון? לא קיבלת עבודה מישראל ברומקש? טוב, אתה מרים עליי, יא. תוריד עדיים שלך. עד פעם, אתה מרים עליי, יא. עד פעם. תוריד עדיים. עד פעם, אתה מרים עליי, יא. היי, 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 היי. די, די, רובי, קבוע, רובי, לך. זה מה שהחבר שלך עושה, עלה בשיקול! די, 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 זה מה שאתה שומע, אני רוצה שאתה מבין ולהגיד, אתה מבין, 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 כמה חיילים אגב עמדו שם והסתכלו, ביקשנו מהם שהגנו עלינו, שאלו אותנו אם אנחנו חושבים שהם מגיני הראש שלנו. פשוט התעלמו מזה, הבטיחו שיביאו תגבורת לאפשר לנו להגיע לאדמות שאליהם הוזמנו ולתושבי המקום ולבעלת הבית. שום דבר מזה לא נעשה. כרגע עשרות מתנחלים פלשו מחדש לבניין. היית שתקפו אותך. התשובה שלך, אתה לא יכול, לא הולך לעשות שום דבר. אתה לא ראית שתקפו אותי? אוקיי, עכשיו אתה חייל אספק. נפלא, נפלא. לך תגיש תלונה. יש כאן משטרה, לך תגיש תלונה. סליחה. We're able to assure our safety. So what's the plan? What's the next one? לך תגיש תלונה, יש כאן משטרה, לך תגיש תלונה.